שלום יעקב. ספר קצת רועי על הצילומים ובכלל על החוויה שם בקוטב. אז הקוטב זה מקום שאני מאוד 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 אוהב, אני מגיע לשם כבר מ-2012, אני מגיע כל השנה, בשנים האחרונות גם 3 פעמים בשנה, וזה, אני יכול להגיד לך, אחד המקומות הכי קסומים בעולם הזה. הכל לבן, זה מדבר, וכמובן בעלי החיים זה השיא הכי גדול שיש. ועכשיו בתערוכה בינלאומית באיטליה, אתה גם מקבל מחמאות. קורה לפעמים. אבל כן, אני שמח מאוד שהצילומים שלי זכו שם בשני פרסים. זה השנה החמישית שאני זוכה בתחרות הזאת בפרסים. וכל השנה אני נדהם מהאיכות של הצלמים האחרים שמגישים לשם. ולהיות לצד קולגות שאני כל כך מעריך, זה זכות ענקית בשבילי. עכשיו ספר קצת על הדובים. איך אתה מתקרב אליהם ואיך אתה תופס אותם? אז הדובים, קודם כל, דובי הקוטב זה הטורף היבשתי הגדול ביותר בעולם. הם מגיעים, הזכרים, למשקל של 700-800 קילו, הנקבות ל-350 קילו, וזה קצת קשה להגיע, להתקרב, ומה שנקרא להגיע לזוויות הנכונות. וכל שנה אני מגיע פעמיים באביב ועוד פעמיים בקיץ, כאשר אני בעצם מוביל משלחות לשם. ואנחנו מתקרבים אליהם לרמה של, אני אגיד לך, אפילו פחות מ-50 מטרים, כאשר יש לנו גם רישיונות מיוחדים להתקרב לכאלה מרחקים. הם יכולים להתעצבן לפעמים? הם יכולים להתעצבן, אבל בוא נגיד את זה ככה, כשיש דוב עצבני, אנחנו מראש לא מתקרבים אליו. אנחנו לא מתקרבים לדובים עצבניים, ואנחנו לא מתקרבים לדובים שהם פחדנים. אוקיי, לדובים של פחדנים אנחנו לא רוצים להציק להם. וגם אם נתפוס משהו, נתפוס בעיקר את הישבן שלהם כשהם מתרחקים מאיתנו. כשמצלמים דובי קוטב אדישים, זה הדובים שאני הכי אוהב לצלם. כשדובי קוטב נרדמים מולי, זה המחמאה הכי גדולה שיש בעולם לצלם טבע. כי זה אומר שהם סומכים עליי בעיניים עצומות. טוב, תגיד, בני אדם נורמליים יכולים להסתובב שם גם? בטח, כל שנה אני מוביל משלחות לשם, אני מדריך לשם אנשים, אני מוציא אנשים, ואנשים כמוך, יעקב, אתה מוזמן. טוב, הנה אני שם את חליפת הדוב שלי ואני כבר בא. מה הדבר הבא, רועי? הדבר הבא, האמת היא שקודם כל, שלשום, חזרתי מברזיל, צילמתי שם יגואר עם קבוצה, והדבר הבא זה, האמת היא, אני מגיע לישראל עוד מעט. יש את כנס הצילום של ישראל ב-26 לנובמבר. ואני מנחה. הרמת לי עכשיו להנחתה, פה בישראל יש הרבה חיות. יש הרבה חיות. האמת שבישראל יש טבע מדהים, כן. הוא לא ממש מוכר, אבל יש צבועים, זאבים, יעלים, כן. צבעים. כלומר, יש הרבה מאוד טבע שאנחנו בהחלט יכולים להיות גאים עליו, גאים בו ובעיקר לשמור עליו. כן. אז בהחלט אנחנו יכולים להיות גאים ולטייל ולשמור. רועי גליץ, בניו יורק, תודה רבה לך. תודה רבה, יעקב.